שבוע אחר, יורצייט לבין יושם בנוזיאל, אופן מסוגל, בפרט הנושא הזיווגים, שאבא זכר צדיק לברוכה, היה מוסיף ואומר שהתפילה, הכוח שלה, זה ביחד עם הצדוקה, שיכול לפעול, להשפיע, להביא ישועס, לכל מה שצריכים. ברוך השם, הוא הרבה ישועות, הרבה ישועות במקום הזה. היה תמיד אומר שהרבה פעמים אנשים לא זהירים, מוציאים מהפה דיבורים כלאחר יד, והם לא יודעים כמה הדברים האלה עלולים להזיק. אצלו בבית מדרש היה באופן קבוע, מתקיים מדי שבוע בשבוע, סדר של התורת כללות, היה סדר שהוא תיקן. אז בעזר השם אנחנו רוצים גם כן בעניין הזה לפעול בעזרת השם ביום היורצייט להגיד את הסדר של התורת כללות בעשור בעזרת השם, בציבור בעזרת השם. השנה אני גם כן להגיע לבוקר הציון ביורצייט, להתפלל על אלה שזקוקים לכך, ובפרט אלה שתורמים לקופה סעיר, שוודאי וודאי יזכו לראות ישועות.